פרשת תרומה בנוסח ירושלמי. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי, וזאת התרומה שתיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת ותכלת וארגמן ותולעת שני ושש ועזים ועורות אלים, מאות דמים ועורות תחשים ועצי שיטים, שמן למעוף, בסמים לשמן המשחה, ולקטורת הסמים, אבני שוהם ואבני מילואים לאפוד ולחושן, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם ככל אשר אני מראה אותך, את תבנית המשכן ואת תבנית כל כליו, וכן תעשו ועשו ארון עצי שיטים 200 וחצי אורכו, ואמה וחצי רוחבו, ואמה וחצי קומתו, וציפית אותו זהב טהור מבית ומחוץ, תצפנו ועשית עליו זר זהב סביב, ויצקת לו 4 טבעות זהב, ונתת על 4 פעמותיו ו2 טבעות על צלעו האחת, ו2 טבעות על צלעו השנית, ועשית עבדי עצי שיטים וציפית אותם זהב, והבאת את הבדים בטבעות על צלעות הארון, לשאת את הארון בהם מטבעות הארון, יהיו הבדים לא יסורו ממנו, ונתת אל הארון את העדות אשר אתן אליך